הסיפור של סמי יתחיל עם אחד שהכיר מזמן, בתקופות הטובות שהיה חרמן לא קטן. ערב אחד שלחה הודעה, רוצה לבוא אליי לבית, הוא דר אליה במהירות כי רצה להרטיב את הזית שלה. מנגו הולך עם וודקה, הולך אחו שרמוטה, תערבי כל מה שבא כל עוד אני מקבל את התותה. ואז פתאום נהיה חם, כנראה סגרה חלון, לא פספס את ההזדמנות ואז קפץ על הרימון. לשנינו חם נכון, בואי נוריד את הבגדים. ואז הבולבול שלו עמד גבוה, הגיע עד למאדים. הוא תפס אותה חזק ואז הוריד מהר הכל, והתפלל חזק חזק שלא יגיע הנורא מכל. אבל אמרה לו בייבי תירגע ותיקח גם אקמול, כי את הכוס שלי גילחתי בדיוק אתמול. בדיוק אתמול, בדיוק אתמול, גילחה בדיוק אתמול. ברח משם מהם, והשיר הכל ברדק. אמר למותק, אני חייב ללכת להכין מרק. אקליט לכולם בוואטסאפ, לא תאמינו מה קרה, אבל אף אחד לא האמין לגוד אלא מאורה. אתם שואלים איך הכוס שלה היה? לא פסטרמה ולא נעליים, הכל מתוקתק, מגולח ונקי לה שם בין הרגליים. הגברת היודעת את העבודה, הגברת הציבה רף לסכם ב4 מילים, זה היה פשוט מטורף. הוא תפס אותה חזק ואז הוריד מהר הכל, והתפלל חזק חזק שלא יגיע הנורא מכל. אבל אמרה לו בייבי תירגע ותיקח גם אקמול, כי את הכוס שלי גילחתי בדיוק אתמול. בדיוק אתמול, בדיוק אתמול, גילחה בדיוק אתמול.